גבוה, שם כבר אין לה גבוה. אבל גאולה מפריעה. אמר שיש לו אפילו שהוא לא יודע מה לעבוד איתם. הוא אמר, הוא רק לצילום ולבטח. רגע, רגע, וואי, איזה סייך דערה. זה לך אותם, זה ורי טוב. אבל הם לא טובים לעבודה או לרכיבה, הוא אמר שלרכיבה לא. אולי הסוסים שלו לא טובים. לא, הוא אומר למהירות, זאת אומרת לדהירה, לדברים כאלה. לא, אין לך מרדה שכם. Thank you.